שלום. אמא. מה? אמא תביא לי, אמא תביא לי. מה שלום? סבלנות, מה זה תביא לי? מה, אני שפחה שלך? טוב, אני כאן. מה העניינים? רגע, שלא יהיו לנו הפרעות, אנחנו נעשה את זה על שקט. מה שלומכם? חג שמח לכולם. איך היה? למה צהריים? עוד 4 דקות צהריים. עוד פעם לא רואים טוב. חבר'ה, תנקו את המסך שלכם, את המצלמה. אני גם אנקה. רגע, אתם הולכים לראות נייר? יופי. טוב, היום אנחנו... נכון. אין, ילדים זה בעיה. היום אנחנו הולכים להכין עלי סיגר, זה, ממולאים בכבד. שלום לכולם, איזה כיף לראות אתכם. איך היה החג? איך היה כיפור? רינה חדד וריקי, היום מכינים עלי סיגר, ממולאים בכבד. תודה רבה ללידר. רואים מעולה ושומעים טוב. מצוין. אתי, בוקר טוב. גם ללאה ולאופרה ולאיריס. מרים, איזה כפרה. איזה חמודים אתם. אין, אני שרופה. שלום גם לתומר שאומר שרואים מצוין. איזה חמודים אתם. יאללה, אז אתם רוצים שנתחיל? כן? תודה רבה. תודה לכולם על הפרגון ועל המחמאות. גם אני התגעגעתי. לא רואים טוב? קצת מטושטש? אני דווקא רואה ממש טוב. וואי, אתם לא מבינים איזה טעים. זה עלי סיגר, ממולאים בכבד. בואו, אני אראה לכם קצת. שנייה. טוב. רגע, בואו נהפוך את המסך. פה את הכבד, שכבר שמתי ברשת. עוד לא שמתי שמן ועוד לא מלח גרוס. מה שיש לי פה זה עלי סיגר. בסדר? יש לי כוסברה שאני הולכת לקצוץ אותה, יש פה פלפל מחריף, תקשיבו אם באים לכם אורחים, אני לא יודעת בגלל הסגר, באים לא באים, מי שאם האורח הזה נדחף, לא באמת רציתם להזמין אותו, אז שרפו לו את החיים, יש פה בצל ושום וקמח שאני אוסיף בו מים כדי לסגור את העלי סיגר, יש לנו אבקת סוכר ודבש, אתם יודעים מאיפה הדבש הזה? הדבש הזה מאלמגור. מי שהכין אותו זה אבא של ניר. ראיתם איזה מושלם? יאללה, אז בואו נתחיל. סגור? את התנור כבר חיממתי מראש. בסדר? חיממתי מראש את התנור. שמתי בתבנית למטה מים ושמן. כי הכבד מפריש המון זוהמה. רגע. שנייה. סבלנות. כן, שאלו אותי אם עשיתי שפתיים טיפה. טיפה עשיתי למעלה. אף לא עשיתי. אף זה שלי, כפרה. זה אף של ריאנה. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל. מה שעשיתי זה, שמתי 2 חבילות של כבד. בסדר? רגע, אני אשטוף ידיים. למרות שהן נקיות תמיד. יופי. מה שאני עושה עכשיו זה אני
לוקחת שמן, בסדר? זה הולך להיכנס לתנור. אני שמה לי ביד, ואני ממש על הברזל, אני שמה, כדי שאחר כך שהכבד, שאני ארצה להוציא אותו, אז הוא יצא לי חלק ולא ידבק לי לרשת עצמה. ומה שאני עושה, זה לוקחת מלח גס, בסדר? ומפזרת מלמעלה. מפזרת מלמעלה. ועכשיו לצד השני. אני הופכת. ושוב פעם, אני שמה שמן. ממש על הברזלים. שוטפת את הידיים. וגם בצד השני אני שמה את המלח גס. יופי. אחרי ששמתי, לא יודעת למה הברזל הזה פה נתקע לי. יאללה, זה הולך עכשיו להיכנס לתנור. בסדר? בואו איתי. רגע, אני אנסה לכוון לכם ככה. יאללה, אני הולכת להכניס את זה לתנור. נכניס הכל, שלא ייפול לנו שום דבר. שילמנו על הכל. יאללה, זה הולך להיכנס לתנור שלי. טוב, זה לא ממש נסגר, בגלל שהידית מאוד ארוכה. אז החום, אני חיממתי את התנור מראש על 250. אני מורידה את זה ל-200. ושמתי את זה, אני אראה לכם. וואי וואי, מה זה לא בשבילי להחזיק ולתפוס ולהחזיק? אתם רואים? שמתי את זה על זה. רגע, הנה. זה חום של 200, בסדר? עכשיו זה בתוך התנור. אחר כך אני יהפוך לצד השני, ובינתיים אנחנו נתחיל להכין את המילוי. אסור לשרוף, הבנתי שמותר. הבנתי שמותר. למה לא מלחייה? וואלה, לא מפריע לי. אני אוהבת, מלח גס אצלי זה בקופסה הגדולה. אנחנו ננקה פה את השיש ונתחיל לעבוד ולהכין את המילוי שלנו. אני תוך כדי קוראת את השאלות שלכם ומה שאתם רושמות וגם את התגובות. כמה זמן? עכשיו השעה 12:03. אני אעקוב אחרי זה ואני אגיד לכם בדיוק כמה זמן זה יהיה בפנים. בסדר? יאללה, השלב הבא שלנו זה לקצוץ בצל ושום. אני חייבת לשים את זה בטעינה, אחרת לא יהיה לנו סוללה. תכף יתחילו תגובות. אני עושה את זה בתנור. אבלין שושן, בוקר טוב, חיים שלי. זה על גריל מה שעשיתי. אז אבלין שושן, נעים מאוד. היא מכינה בבית שלה את העלי סיגר. ביקשתי ממנה בכיפור, אמרתי לה תביא לי, נשתמש בהם, נעשה לך פרסום. אבל פעם הבאה אני אקח ממנה ואני אראה לכם. וגם אני רוצה לעשות אצל אבלין בבית את הבורקוקש, אנחנו נעשה ביחד. יאללה חבר'ה, לשלב הבא שלנו. מה שאנחנו עושות עכשיו, מה שאני עושה, זה הולכת לקצוץ בצל ושום. בוא אתה לפה, תכף אנחנו ניגש אליך. קרש חיתוך שלי. כל הקבלים פה שלא יסרפו לי. בואו לפה. יאללה. לוקחת בצל. איזה בסה שאי אפשר לשמוע אתכם, וואי. אני ממש מתבאסת. ולא שמתי גם מוזיקה, שלא יגידו לי מה, לא שומעים, תנמיכי. איי, איי, איי. איי, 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 בום, בום, בום. או, או, אני אשאיר לכם.
חיים שלי אתם, אוהבת אתכם. אני אחזור לך הגדול. יאוולי. תרשמו אותי, תרשמו אותי לאח הגדול. לקחתי את הבצל, לקחתי את המגרדת שלי בצד העבה. בסדר? אני אדליק את הגז. היידה. אני שמה שמן במחבת. בסדר? נביאה לו להתחמם, אתם איתי? יופי. מה שאני עושה עכשיו, אני מגרדת. בגלל שאני עם עדשות בעיניים, אז אני לא הולכת לדמוע לכם. למרות שאני טיפוס קצת בחייני. לא, אני לא בוכה, אבל אתם יודעים. נראה לי אני אוסיף עוד בצל. בסדר? אני אעשה שתי בצלים. רגע. רגע, אני הולכת להביא עוד בצל. הנה אני עושה, חותכת עוד בצל. אני מנסה לקרוא תגובות. מה רשמו? יש מכשיר תוך שנייה. חבר'ה, יש מלא מכשירים שחוסכים המון זמן, אבל אני לא עצלנית. אני לא מחפשת את כל הקיצורי דרך, אני אוהבת לעבוד. איי, שפריץ לי לעין. רגע, רגע. יאללה. הנה, השמן שלי פה רותח, אני מריחה אותו. אני שוטפת המון ידיים. יאללה, השלב הבא. הנה, בבקשה, הבצל. עכשיו הוא נכנס. לשמן. טוב, בינתיים אני לוקחת שום כמה, באיזה 3-4-5 ראשים ככה. אני בודקת תוך כדי גם את הכבד שלי. עוד קצת אני אביא לו, עוד דקה. זה יוצא, הכבד בתנור, זה יוצא 6 דקות. אני הופכת אותו לצד השני. ואחר כך אני אראה לכם מה אנחנו עושים איתו. בינתיים אני מקלפת לי גם לשיני שום, יש דרך מאוד קצרה, יש מכונה ויש כל מיני שיטות. תכניסי לתוך קערה, תרטיבי, תני מכה, לא. בבקשה, סכין עם הידיים, לא מתעצלת, אני לא מבזבזת כסף על מכשירים שמקצרים לי את הזמן. בכל זאת תימניה. חצי, חצי תימניה, חצי. למרות שאין לי בעיה גם להיות תימניה שלמה. מה אני מכינה? אני מכינה עלי סיגר ממולאים בכבד. יאללה, יש לי פה... 5 הנה שום, 5, הוספתי עוד אחד, עם זה סיימתי, שוטפת אותם, רגע אני הופכת את הכבד, שנייה כפרה, שנייה תמתינו, שנייה, רגע, הופכת אותו עכשיו לצד השני. ומכניסה אותו. היידה. אוקיי, הבצל שלי פה מתבשל.
תודה רבה. כבד אוף, כן. אני מכינה לסיגר ממולאים בכבד. חולה עליכם. אופה, בלה, אופה, בלה. יאללה, הנה הבצל מתבשל בינתיים. אני לוקחת את השיני שום שלי, בסדר? או אני לא עושה על הגס, יש פה בצד את הקטן יותר. וגם אותו אני מגרדת. בסדר? תקשיבו, אתם לא מבינים איזה טעים זה, אמא לב ואבא לב. לפקוט, לפקוט. לפקוט. מוסיפה את השום. רגע. סיימתי עם זה. היא מערבבת שוקולטה עם סלט של בטטה. היא שמה סוכר במקום מלח כי אתה מסטולטה. אני מביאה לזה בישול ביחד, ערבוב. יאללה, מה אני עכשיו הולכת להכניס? וואו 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 לסודניה. וואו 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 וואו. אז כמו שאמרתי לכם, זה מה זה חריף. וכמה אתם רוצים את זה חריף, זה שלכם, תחליטו אתם. אני אוהבת את זה חריף, אני מאוד אוהבת את השילוב של החריף, ואחר כך המתוק עם הדבש, אם אני מניחה פה את האש. אז אתם תחליטו, חייב לשים חריף? כן, זה הכי טעים. למה אין מתכון של החלות? כבר העליתי מתכון של חלות. יש כפרה לכם, יש. מרוקאית, מרוסיה. הנה. תראו, אני ממש עושה אותו קצוץ. בסדר? בסה שאי אפשר לשמוע אתכם. אין דברים כאלה. אני עם הגרעינים, חבר'ה. עם הגרעינים, עם הגרעינים, הכל ביחד. וואו, וואי, מה איזה חריף, זה עולה לי לאף. אימא לה, איזה חריף. אתם לא מבינים איזה קטע. וואי, אני חייבת לשתף אתכם. אתם יודעים מה אני חשבתי? אני חשבתי שעליי ביום צריך להיות בשעה 6 בערב. יו, איזה פדיחה, אם הייתי נכנסת ב-6, ואתם בכלל מחכות לי עכשיו ב-12. אין, פיפי. וואי וואי, זה נראה לי יותר מדי חריף. יאללה, נו, יאללה, נשים. מה אכפת לי? אני שמה, אבל באמא הריח עלה לי, וואו וואו וואו. סמל לה מי שאוכל את זה, אני מאחלת לו באמת בהצלחה. אבל מה, אני אפנק בדבש ואפקת סוכר, ככה שזה ישבור את את החריפות. אוקיי, קבלו. תודה חיים שלי, תודה לכם על הפרגון. קצצתי את הפלפל, גם אותו אני מוסיפה. בסדר? ומערבבים. וואל, הריח שעולה מפה. סמאלה עליק. סמאלה עליק. היא מלא. יש פה גם חתיכות קצת גדולות. אני מקווה שהחתיכות הגדולות של הפלפל
מי שלא יבוא לי טוב בחג, אמן ייפול על החתיכה הזאת. אמן. חבר'ה, כמו שאני טובה ככה, אני רע. שלא תחשבו. זה לא דליה עכשיו החמודה הזאת. יש בי גם צד מאוד רע. מאוד. יאללה. פותח את הצ'קרות, וואלה צ'קרות. זה אפליקציה, עכשיו אני רואה שאף שלי ממש יפה. לא, הוא לא באמת כזה יפה במציאות, חבר'ה, הוא רחב. זה אפליקציה. אני מכינה עלי סיגר ממולאים בכבד. טוב, קבלו, קבלו, קבלו. בסדר? יאללה, בוא נראה מה עם הכרת שלי. אוקיי. מוכן? יאללה. הנה הכבד. אחר כך אני נקה את התנור. מה שהיה לא יחזור עוד לעולם. זה כואב לי בלב כל יום. מנגינות שעולות לא נותנות לי בשקט לחיות. אם בשמיים ישמע קולי ורק ממעל יבוא עזרי, אדון עולם אתה תחוס עליי, אני אני מוסיפה את הכבד. בתוך כדי שאני מוסיפה אותו, אז אני גם מועכת אותו. יש לו, בגלל שהוא היה בתנור, אז הוא, את התבלינים תכף אני מוסיפה, בסדר? תכף אני מוסיפה תבלינים. היידה. אדון עולם אתה תחוס עליי, אני בוכה לך, הכאב שבליבי. כן שאיש אינו שומע עדיין, עד מתי אלוקיי יגוע עצם בתוכי, הכאב שבליבי. וכן שאיש אינו שומע. רגע, אנחנו נשים אוטונומיקה. אני עכשיו, מי זה שאלה מה עושה עודי? הנה זולאי! אני מכינה לסיגר ממולאים בכבד. אני ממש מועכת את כל הכבד שלי. עושה ממנו אסידה. זה כבד אוף, כן. לקראת ככה שתי דקות לפני שהוצאתי אותו מהתנור, אז העליתי את החום ל-250. זה לא תונה. זה כבד אוף, כפרה. נראה לי אני אוסיף עוד חריף. הוא ממש נבלע לי עם הכבד. לא... הוא פתאום נעלם, לא יודעת. פתאום הוא נעלם. טוב, חבר'ה, מגיע השלב.
אוקיי. יאללה, וואו, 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 חריף הרג אותי. הרג אותי החריף. היא מלא. טוב, מגיע השלב של הכוסבור. כוסבר הקצוצה. אל תשכחו שהוא גם הולך לעבור טיגון. בסדר? אני ממש פוצצת דק דק את הכוסברה. הכאב שבליבי הוא כאב שאיש אינו שומע. אך עד מתי אלוהי יגור עצב בתוכי. אוקיי. יש לי פה את הכוסברה שקצצתי, אני אתן עוד ערבוב לכבד פה. השלב הבא שלי. יאללה, תבלינים. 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 תחליפי שיר ליותר שמח. אוקיי. תכף אני, שנייה. מלח. וואו, וואו, עכשיו צריך לשים אתכם עם כפיות. מלח. תסתכלו, אני לוקחת את הכלי. מההתחלה, בעדינות, ממש. מלח. זה יוצא כפית שטוחה, בסדר? פפריקה מאושנת, אני לא מבטרת עליה. פפריקה. היידה. ממש טיפונת, טיפונת. של מרקוף. רק טיפונת, טיפונת. לא הרבה, ממש מעט. הלאה, השלב הבא זה פלפל לבן. גם ממש על קצות האצבעות, לקחת פלפל לבן. אפשר להוסיף גם גריל עוף קצת. אני אוהבת להוסיף טעמים. אני אוסיף גם תבלין לשווארמה ולפרגיות. בסדר? ואנחנו נוסיף גם פלפל גרוס. וואו! הפלפל החריף לא מספיק. בא לי להוסיף עוד קצת פלפל גרוס. בסדר? תכף ננקה את המכסה. ואני מוסיפה את הכוסברה שלי. בסדר? הוספתי את הכוסברה. עכשיו אנחנו ניתן בה ערבוב. אני אוסיף גם קצת. היידה, לאן נפת? לאן נפת, נשמה? אמא. כן, הוספתי קצת שמן. גם עוד הפרטנים מהרגע, ויש לי זום בשבע. כל הכבוד. בערב? כן. איזה ילדה חרוצה. מקסימה, אני ממש גאה בך. וואו, וואי, איזה ריח של החריף. אגן לא נחנק. לפי הצבע. אגן, אני רוצה שתבואי תקראי לי פה מה הם רושמים. להוסיף כמון? רשמו לי פה להוסיף כמון. רגע, בוא נקרא קצת. וואו, וואו, כמה חריף, תקשיבו. אני מפחדת להשתעל שלא תברחו, תחשבו שיש לי קורונה. אני לא יכולה, נכנס לי לגרון החריף. מה להעליק? יש הבדל בין פלפל לבן לשחור בטעם? ברור. יש כאלה שלא אוהבים בכלל פלפל לבן. אני מכורה לפלפל לבן. מאוד אוהבת. מאוד. אני אוהבת גם בסלטים אגב, אני שמה גם פלפל לבן וגם פלפל שחור גרוס. אני אוהבת את השילוב הזה. להכירי לך? כן, רגע, יש לי אפצ'י מהחריף. רגע. אוקיי. רגע, רגע. רגע, ברח, לא יוצא, רציתי שתגידו לי לבריאות.
מישהי רשמה, יש הבדל בין פלפל אבל לפלפל. רשמתי לה. אני אוסיף עוד טיפה פפריקה רגילה, בסדר? בשביל הצבע. הם רואים בכלל. צ'י, לבריאות לי! לא עשיתי על האוכל, עשיתי בצד ממש ממש רחוק, לא אף כלום, אל תדאגו. יאללה. טוב, קבלו איך זה נראה. תקרבי להם. זהו, זה מוכן. זה מוכן, תסתכלו. בבקשה. רגע. צ'י, לבריאות לי! זה החריף. וואו, וואו, הרג אותי החריף. לא יכולה, הרג אותי החריף. וואו, וואו. אפשר בשר טחון במקום? בוודאי. כן. איך הילדים אוכלים את החריף? הם רואים את האבקת סוכר והדבש? ועובר להם. יאללה, סיימנו. זה מוכן. אנחנו עוברים עכשיו לשלב הבא. אז בואו איתי לאגף הזה. היידה. וואו, וואו. וואו, וואו, שמאל עליק. לא רואים? הנה. רואים. אני מקדמת לך את זה. אגב, קחי את החיים שלי. סיימתי עם זה. אורייט. אני איתם. בסדר? וואלי. חבר'ה, אני הולכת לטעום. אם חלילה השידור חי הופסק, תדעו שמאוד אהבתי אתכם. ואני אוהבת אתכם. וואו, רגע, למה מלוכלך? יאללה, טוב. אני תואמת קצת. וואו, אני לא מסוגלת. אגם, תכיני לי כוס מים. יוס, מה להעליק. רגע, אני מזיעה. טוב, טעים למות. המילוי ממש ממש טעים. מושלם אפשר להגיד. למה רואים את הושטש אגם? מה? למה את אומרת את זה לי? לא יודעת, הם אומרים שרואים את הושטש. רגע. רגע, כפרה, רגע. יאללה. טוב. עלי סיגר. אגם, כוס מים, חיים שלי. כוס מים. וואו, היא מלא. אני מוסיפה עכשיו לקמח מים. בסדר? זה יהיה הדמק שלי. יוס, מרה. אוי. הרגתי את עצמי. הוספתי מים. בסדר? זה, רגע, אני אוסיף עוד מים. זה הולך להיות הדבק שלי לסיגר, לעלי סיגר. עם זה אני הולכת להדביק את העלי סיגר. חיים שלי, תביא לי גם תבנית חד פעמית. בסדר? בואי, ממי, בואי, תקריאי לי תגובות. יאללה. אחלה דבק זה בעולם, תאמינו לי. בוא נניח שתבנית. רגע. רגע, בינתיים אני אחמם שמן. שאני אראה לכם. וואי, שמאל להליק. מה זה, זה בצק, לא? וואו. אני לא אעשה הכל. תראי לי תגובות אגב, תהי בעניינים שם בבקשה. אנשים צריכים אותי.
אודליה, את יפה מבפנים ומבחוץ, נכנסת ללים. חיים שלי, איך קוראים לה? מירה. מירה! שימדור היאנה! יאללה, צריך להתחיל. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. איי, איי, איזה טעים. יאללה, בואו נתחיל. אני לוקחת עלי סיגר. בסדר? לקחתי. אחרי שראיתי שהמילוי שלי טעים, מוכן, הכל כמו שצריך, אני לוקחת ועושה שורה. שורה, שורה. לא, לא שורה שאתם חושבים, שורה. שורה של כבד. וואו, אני לא יכולה, תקשיבו. עכשיו, מה שאני עושה, מקפלת בצדדים, מקפלת בצדדים, תתקפל, ואני מגל, אני בדרך כלל קונה את העגולים, אין, יש לנו בירוחם רק סופר אחד, וזה מה יש, יש מרובה, קחי מרובה, אוקיי, הגעתי, אתם רואים? לוקחת מהדבק, בקצה, מניחה, ואתם רואים? שמתי פה דבק שזה קמח ומים, וסוגרת. בסדר? מניחה בתבנית. יאללה, עלי שני, אגם תקראי תגובות. תתכופפי לקרוא תגובות. אבל שיראו. עוד פעם, מה את מכינה? עלי סיגר ממולאים בכבד. עם דבש ואבקת סוכר. אני אעלה לכם מתכון מסודר, אל תדאגו. מרגישים את הדם של הבצק? לא, איזה כפרה. ממש לא, תכף זה הולך לטיגון, חיים שלי. וואו, וואו, אתם תתעלפו. איפה אבי שיכבד החריפות? היי, די אבי, אבי בעבודה כפרה. הלך לכבוד דברים אחרים. יאללה, עוד פעם, דבק, סוגרת, ומגלגלת. עם סילן גם טעים, לא? גם עם סילן אפשר. בוודאי, גם עם סילן. אני אוהבת את הדבש. הלאה. רוצים מתכון של הכנפה. כנפה, עשינו לייב. יש באינסטגרם, אני אעלה לכם, בסדר, סגור. אני אעלה לכם. או שאני אעשה לכם לייב של הכנפה. אבל אני אשלח לכם את המצרכים שצריך ונכין ביחד. תפסיקו רק לתת לי לעבוד. די, מה זה? אמא. וואלה, אתם יושבים במסגן, בפרג'י שלכם. בבקשה, למה לא? למה לא? מעלים להם פוסט. ב-12 אודליה איתכם במטבח. מכינה לכם סיגרים. יאללה, קומו תעבדו. קומו. תראו איזה יפה, זה סגור. אתם רוצים לייב של כנפי. אני אעשה לכם. הכל תקבלו. מה שתבקשו, תקבלו כפרה. רק תבקשו. מתי יצא מה את הדבש והאבקת סוכר? רגע, חיים שלי, הכל יגיע, כפרה, לחם. פעם דילקתי על משהו, באתי להגיד דגדגתי. פעם דילקתי על משהו, וזה לא היה ברור, אין מצב. הם רושמים איפה קונים עלי סיגרים מרובעים. בסופר, חיים שלי. תבואו לגור בירוחם, רק פה יש. יש לנו סופר אחד, יש בו כמעט הכל. ומה שאין לכם יש לנו, שתדעו. אז תבינו כמה פלוס לבוא לגור בירוחם. יאללה, סוגרת עם דבק. אגם, תראי מה מצב השמן. שואלים מה מכינים לחג. היידה, את האמת, רציתי גם להכין עלי בלינצ'ס ממולא בפרגיות וצנוברים. וואו, וואו, השמן שלי רותח, הכי מלא. יאללה, בואו. בואו איתי. תראו איך השמן רותח, סמן להליק, אני אביא לו קצת להתקרר. עכשיו אני אראה לכם את השלב הבא. אמא, למה נפל עליי? נפל עליי הטלפון. אמא. אני יכולה להמשיך להכין את זה? את מה? את הנדלים האלה. לא, לא, לא. תנו אחד, אני יכולה... לא, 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 לא.
נוגעת, יא בנתי. לא נוגעת בשום דבר. אז להכנסת עם השמן? וואי וואי, אני צריכה שהשמן יירגע קצת. שמן, תירגע. אימא, זה לא יעזור שאתה עושה. אני לא רוצה שהוא יישרף לי. אוקיי, יאללה, בוא נכניס תעלים. קבלו את... וואו! היידה! פעם אתמול... היידה! ראיתי סרטונים שלך, שהיית באח הגדול. כן. אוי, זה נראה שהיה שם איזה כיף. איך? מה היה לנו? שהיה לך כיף שם. ברור. יש לך ספק בכלל? נהניתי שם מכל רגע. פשוט נהניתי. יאללה, מביאים לסיגר עם טיגון. המשפחה של סיוון מלוס אנג'לס נראים לדך? כן, בטח. קורין! קורין דדון! היא אחות של סיוון. יאללה. תספרו להם שהיינו איתה במלון. שימו סיפור, ישנו בחור, שבכל בוקר הוא פרחים אליי שולח, הוא מתקשר. הוא מספר שבשבילי הוא גם יוריד את הירח. הוא לא דומה לאיש רומנטי ורגיש, ולצידו הלב שלי כבר לא נשאר אדיש. הוא לא דומה לאיש, הלו, לא, הם לא נוגעים בזה, רומנטי ורגיש כמו המלכה של העולם, גורם לי להרגיש וואי וואי מרונה לי, האם הוא בשבילי? וואי וואי בוא קרוב, אתה עושה לי טוב. וואי וואי עיני, האם הוא בשבילי? וואי וואי בוא קרוב, אתה עושה לי טוב. טן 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 טן. מאיפה האנרגיות שואלים? מאיפה? לא צריך, לא צריך לחפש אותם, הם אצלנו, הם קיימים אצלנו האנרגיות. אמא שלי אומרת לי שהבחור הזה מזכיר טיפה את אבא. לא מאשן, לא מתלונן, איך הנמצע לי עוד בחור כזה סבבה, הוא לא דומה לאיש. אני מוציאה אותם. רומנטי ורגיש. טוב, קבלו אותם, את היפות האלה. בואו איתי, בואו איתי, בואו איתי. אוקיי, תראו לאן הגענו. לרגע. הכי טעים. אני נתחיל את זה לפח יפה שלי, גם את זה, גם את זה, גם את הנייר שנפל. טוב. טוב, חבר'ה! טן טן נם, טן נן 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 נן. אתם רוצים לראות את אמילי? אמילי! אולי אני אביא לה לטום ראשונה. לא. הצבנה אותי אתמול, היא לא הלכה לישון בזמן. אם אתה נכי. נראה לי, אני הולכת להביא לה ביס. היא תאכל את הביס הראשון. אמילי! רגע, רגע, רגע. רגע. אמילי! אוקיי. יאללה. אני מניחה את העלי סיגר שלי. ואת לא מניחה? בצורה כזאת. לא, לא. בבקשה. לא, לא. אנחנו נעשה 3 או 4. 4. יאללה. אמילי! דבש. היידה, נביא כפית. תגידי, מה יש לך? המנורה מצפצפת. לא, ממתי מנורה מצפצפת? היא מעבבת. אוקיי. לקחתי דבש. ואני, אופה. מתחילה לזלף על העלי סיגר. שימו, תפנקו.
אל תפחדו. אתם לא מבינים איזה טעים זה, אמא לבאבא לי. עוד כפית. אז תמיד, תמיד את השלבית של התמש. עוד כפית. בבקשה. אמילי! בואי, הכנתי לך סוכריה, בואי. תמיד, תמיד את מה שלו. רגע, לא סיימתי. והשלב הבא זה אבקת סוכר. לוקחת אבקת סוכר. והשלב הבא. טן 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 וואו. אך, איזה רעש. בבקשה. עלי סיגר במילוי כבד. מי רוצה ביס? מי רוצה ביס? וואי. סורי, סורי כפרה. אני לא אוכל לכם בפנים. אמא, אמא, איזה מושלם. אמא, לקרן, ששמעתם את הרעש של ה... רגע, זה חם? זה חם, רגע. זה חם? אני לא רוצה להישרף לכם פה בשידור חי. אמא, לא. אמא, מסכנים, תפסיקי לקרות אותם. אמא, איזה חריף. רגע, נפחה דבש, חריף לי. טוב, תקשיבו. להתמכר לזה. זה אחלה תוספת לארוחת חג. שימי לי, שימי לי אבקת סוכר. טעים או לא? מי זה צועק ככה? יו, אני מצטערת. לא, לא בתנור, לא בתנור. רות! רות, אני ארוג אותך אם תעשי בתנור. הכי טעים זה במחוות. השמן. הכי טעים בעולם. תפסיקו כבר לחסוך. מה, אני שמשמים. די, לכבוד החג. זה הקטע שהכבד לא מתוק. הכבד בפנים, עם טיבול, עם הלב. הוא חריף. יש בו הרבה שילובים של טעמים. והדבש והאבקת סוכר נותנים לו שילוב מנצח. רגע. מה לעיף? אבקת סוכר לא מתאים לראש השנה. רק את מה ש... אבל אבקת סוכר... טוב, יפות שלי. אפשר להכין בלי חריף, ברור. אבל... מה זה? ראש שרוצה ביס? לא. למה? טעים. מה קורה בזה? אמא, אני מליג את השוני. טוב, תודה. איפה, אלין, תביא את הנייר של הלב, סיגר. נראה? אמא, לא. אבלין! מה להביא? אני אביא לך משלוח. אמא, מה להביא? ראיתם מה זה ירוחם? עכשיו יש פה את אבלין שושן, שהיא צופה בנו. אבלין שושן גרה ממני 3 דקות, היא הולכת לקבל צלחת. ממש ברגע זה, אושר? וואט. לפני שאתה מדליק. בוא, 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 בוא כך לאבלין שושן צלחת. מי זאת? עכשיו, עכשיו שזה חם, אני רוצה להגיד לך. אבל איפה לי גם מי זאת? אבלין שושן, היא גרה איפה שסבתא, מאחורי סבתא? מי זאת? אבלין שושן. מי זאת? איך אני אסביר לך? איפה שהיינו גרים? נו. בבית שמה? ארוחת? בפטיו, היא מאחורי, בדיוק מאחורי קרן? מאחורי סבתא, איפה שסבתא גרה עכשיו? לא, אמא, יאללה. רוץ! רוץ, רוץ, אבלין מחכה, רוץ, היא בלי, היא רואה אותנו עכשיו. היא שומעת אותך אומרת לא, אתה יודע. תיזהר, יש לה כלב מזה, אני תשחרר אותו עליך. ג'ונה. אני מכיר את ג'ונה. ג'ונה היא של יפה, לא? כן. יאללה, לך עם שלי, רוץ אליה. יאללה, מצוות, כיבוד הורים, שכר פסיעות, כיבוד שכנים, הכל ביחד.
יאללה, לך, אבלין! אבלין שושן, המשלוח בדרך אליי, חיים שלי. בוא, יאללה, זריז. אבלין, המשלוח בדרך אלייך. אוהבת אתכם, שיהיה לכם, מה? בטח שהולך, הולך טיל הדבש עם אבקת סוכר. אוהבת אתכם. ג'ונה, הנה, יפה אמרה. אתה רואה, יפה אמרה, ג'ונה שלה, ידעתי. יפה, ידעתי שהיא שלה. נכון. אוהבת אתכם, שיהיה לכם חג שמח. הכנתי עלי סיגר ממולאים בכבד. אני אעלה לכם מתכון בהמשך. איי, בעבודה, אושר. יש. אבלין, בעבודה. אבלין. טוב, תעברי דרכי, נשמה. שיהיה לכם חג שמח. אוהבת אתכם. תודה רבה שצפיתם בי. אני אעלה לכם מתכון בהמשך, גם תמונה, שרוף על, וואו, נחנקתי מאחרים, מתה עליכם, מתה עליכם. אני אותם. גם את? בואי תגידי להם. מתה עליכם. וואו, האיזז. יאללה, חיים שלי, אוהבת אתכם. ביי כפרה, שיהיה לכם חג שמח. אני לא באמת אוהבת אתכם. בבקשה, זה הילד המיותר. זה ילד מיותר. ילד שאוסף פדיחות בשידור חי, הוא נקרא ילד מיותר. יאללה, ביי נשמות, אוהבת אתכם. יפה, שולחת לך, חיים שלי. גם בדרך אלייך. ביי, מתה עליכם. היה לי ממש כיף איתכם, שתדעו. ולא בא לי לסיים את הלייב. אבל אני צריכה להמשיך פה. ובא לי לשים מוזיקה בשיא הווליום. לא! אז ביי, יוש. אמא, אל תחשבי על זה. למה מפחידה עדשות? ממש לא, מה מפחיד? את מפחידה. ביי יוש, אוהבת אתכם מלא מלא מלא. אני אחר כך אקרא את כל התגובות שלכם ואני אגיב לכם. שי אלמגור רוצה לכתוב לי שיר? יאללה, שישלח לי הודעה. שיכתוב לי באינסטגרם. ביי.